בני ישראל, ויאמר עליהם אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. המדרש אומר, ויקהל משה, בעלי הגדה היו אומרים, מתחילת התורה ועד סופה, אין בה פרשה שנאמר בה קהילה בראשה, אלא פרשה זו בלבד. ולמה כך? אמר הקדוש ברוך הוא למשה, ולמה? כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, רד ועשה לי קהילות גדולות בשבת, כדי שילמדו כל הדורות הבאים אחריך, להקהיל קהילות בכל שבת, להיכנס בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, ללמוד בהם תורה לרבים. לכן, ויקהל משה, אין פרשה בתורה שנאמר בקהילה לרבים, אמנם משה רבנו אמר, הקהילו אליי את כל זקני שבטיכם ושוטריכם, אבל שבתחילת הפרשה מוזכר הלשון הזאת, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, אין עוד מקום שזה כתוב, רק כאן, ויקהל משה, ומיד התורה אומרת, ששת ימים, אלה הדברים אשר ציווה השם, משה רבנו אומר, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי, אומר האור החיים הקדוש, משה רבנו אמר, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, אתה יודע מה אלה הדברים? אלה, מה שאתם רואים שאני עשיתי, מה עשיתי? ויקהל משה את כל העדת בני ישראל, משה הקהיל קהילות, וזה מה שהמדרש אומר, שלא מצאנו עוד מקום שמוזכר, הלשון הזאת של הקהלת קהילות בתחילת הפרשה. אז משה אומר, מה שראיתם שאני עשיתי, אלה הדברים, מה שראיתם, זה הדברים אשר תצווה את בני ישראל, זה מה שצריך לעשות. ששת ימים תעשה, ביום השביעי יהיה לכם קודש, וזה לדורות, זאת המצווה שצריך לעשות. להקהיל קהילות בשבתות, לשבת, ללמוד, לדרוש בהלכות, בהלכות שבת, במדרשי אגדה. והמדרש מביא כאן הטור בסימן רש צדי. זה לא להם, לא סתם בסימן רש צדי, כי זה סימן רש צדי וגם הלשון מוזכר כאן, לשון רץ. כתוב במדרש, אמרה התורה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, כשיכנסו ישראל לארץ, זה רץ לכרמו, זה רץ לשדהו, זה רץ לרפת שלו, כל אחד רץ לעסק שלו, ואני מתה עליי. אמר לה, יש לי זוג שאני מזווג לך ושבת שמו, שהם בטלים ממלאכתם ויכולים לעסוק בך. על כן צריך שיקבעו מדרש להודיע לעם את חוקי האלוהים ואת תורותיו. הגמרא אומרת, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, ואני חפץ לתנה לישראל. לך והודיע עם, שנאמר לדעת כי אני השם מקדישכם. זה לא סתם מתנה. כל בן אדם שבא לתת מתנה, אז בדרך כלל, בן אדם מן השורה, כשהוא נותן מתנה, אז הוא נותן משהו טוב. אם לא, זה לא נקרא מתנה, זה צריך לשים את זה בפח. וכאן הקדוש ברוך הוא מעיד, מתנה טובה יש לי בבית גנזי. לא רק סתם, יש לי מתנות, יש לי מתנה מבית הגנזים שלי. ושבת שמה, שבת. שבת, צדיקים היו רואים על הפנים, היו שמים לב, היה הרב נעימן, הרב יעקב נעימן בפתח תקווה, היה ראש ישיבת אור ישראל, היה צדיק גדול, אז סיפר אחד מהמשגיחים, שכשהוא היה ילד, אז הוא אומר, אני תמיד הייתי רואה, הרב בסוף ימיו כבר היה מבוגר מאוד, והוא היה חיוור, היה חלש, אומר, אבל תמיד בשבת, אתה רואה, איך פתאום הוא מקבל אור בפנים, איך פתאום הפנים שלו אדומות, זאת אומרת, בילדותי, חשבתי שהוא מורח איזה משהו על הפנים שלו, וזה, ותמיד התפלטתי, אמרתי, מה, כל לפני שבת הוא מורח איזה, הוא זקן, מה הוא מורח? אומר, היום אני מבין איזה שוטה הייתי, איזה, מה אתה חושב שהוא, השבת מהירה לו בפנים, הוא קיבל עוצמות חדשות, מתנה טובה יש לי בבית גנזי. אדם צריך לדעת לנצל כל השנה, כל השבוע, יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד הערב. אז אדם עסוק. זה לכרמו, זה לשדהו, זה במפעלו, כל אחד איפשהו. אבל שבת, יש לך שבת בחורף, ליל שבת ארוך, בקיץ, היום ארוך. אדם צריך לחפש את המקומות. איפה אני יכול להוסיף עוד שעה של שיעור תורה? איפה אני יכול? וזה לא רק הוא. כשבן אדם משתתף בשיעור ואחרים רואים אותו, זה הרי ידוע שכל בן אדם כשהוא בא, אז הוא מחזק את האחרים. אם בזכותך מישהו אחר יתחזק, אתה מקבל שכר ואתה נותן שכר כנגד. ואם בזכותו יתחזק עוד מישהו, אז אתה הכפלת את השכר שלך. וזה צובר ועוד ועוד ועוד. וזה הקרן קיימת לו לעולם הבא. זה מתנה טובה, אדם צריך לתפוס. וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו.
לא יבואו וידברו, יבואו ויעשו. חכם לב ייקח מצוות. אדם צריך לקחת. ויצר הרע הוא אלוף בזה. הוא יודע איפה המתנות הטובות שלנו. אז הוא בא, יש מגזין, יש מוסף, יש מעריב, יש בטיח, יש הרבה דברים. יש חנויות של פיצוחים, עונג שבת, נכון, אני מסכים, עונג שבת, מותר לאדם לאכול, לשתות, אבל אדם צריך לענג גם את הנשמה היתרה שלו. נשמה היתרה נהנית גם מהאוכל, אבל נהנית משיעורי תורה, עוד, תקרא עוד פרקי תהילים, כמה אדם, כתוב בספר ישמח משה, פלא פלאות, אני השנה ראיתי את זה דבר חדש. הוא אומר, ישמח משה זה אחד מהאדמו"רים של סאטמר, מהשושלת. הוא אומר, ידוע, לא יודע ככה הוא קיבל מרבותיו, אנחנו יודעים שיש יום בשנה שהשטן אין לו כוח לקטרג. אין רשות לשטן לקטרג ביום הכיפורים. בפורים, לא? ביום הכיפורים. בגמרא, במסכת יומא כתוב, השטן, גימטריה שין סמך דלת, זה שין סמך דלת ימים שהוא בפעולה. ותראו, ככה אומר חכם ששון מרדכי משה, הוא אומר שהנחש העליון זה כנגד הנחש התחתון. הוא אומר, הנחש, כל הזמן תראו שהלשון שלו בפעולה. הלשון שלו כל הזמן זזה. והוא אומר, תדע לך, הנחש העליון, זה בדיוק מה שהוא עושה, כמו הנחש פה למטה. הוא כל הזמן בפעולה, כל הזמן הוא מקטרג. אין מישהו שמרחל ומחפש את עם ישראל ומחפש ללמד עליהם קטגוריה כמו הוא. לכן זה לא סתם שהלשון שלו בפעולה, הלשון שלו זזה, תראה, זה פלא פלאות. הוא אומר אבל, יום הכיפורים אין לו רשות לקטרג. הוא אומר, יש עוד זמן שאין לו רשות לקטרג. זמן שעם ישראל, יהודים שיושבים ליד שולחן שבת ושרים שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא, בזמן הזה אין רשות לשטן לקטרג. פלא פלאות. ידוע, רבי ישראל נג'רה, היה בצפת, הוא קבור בעזה, אני לא יודע איפה, אבל ככה לפי המסורת, היה בזמן רבנו הארי, והיה יושב ושר שירות ותשבחות, יש הרבה שירים שלו, והשירים שלו, כמה שהוא היה פה בארץ ישראל, אתה רואה שזה התפשט, גם אצל צפון אפריקה, גם בעיראק, גם האשכנזים, יא ריבון עלם. יא ריבון עלם, זה היה פיוט המפורסם, שהתפשט בכל קהילות ישראל, כל קהילה יש לה את המנגינה שלה, זה הוא המחבר. היה יושב ושר בדבקות, אלא דילי עיקר ורבותה, פרוק ית ענך, ית ענך, ענך זה הצון שלך, פרוק ית ענך, תפדה את הצון שלך מפום הריבתה, מהפה של האריות, זה שעם ישראל יושב בין האריות, והפה כית עמך מגו גלותה, תוציא את העם שלך מהגלות. היה שר, היו באים יונים לבנות לשמוע את השירה שלו. רבנו הארי אמר שאלו מלאכי השרת שבאים לשמוע את השירים שלו. היה פעם צייד ערבי שראה שיונים לבנות באות, אז הוא בא עם חץ וקשת וירה על אחת היונים, החץ חזר אליו והרג אותו במקום. זה, ככה רבנו הארי אמר שאלו מלאכי השרת. כשהוא נפטר, ליוו את המיטה שלו, ובאו יונים לבנות, ליוו את המיטה שלו. זה רבנו הארי גילה, זה משהו מיוחד, רבי ישראל נג'רה, מי ששר ומתבונן במילים שלו, איזה שירים, איזה כיסופים, ככה הוא היה, כל כך היה נחשף, נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם. אבל הוא מחדש דבר גדול. בזמן שאדם שר שירי שבת, אין רשות לשטן, אין שטן ואין פגע רע. וזה זמן גדול. אדם שיושב ומכין, כמובן זה לא דברים שהם נשלפים מהשרוול. אדם, לא דבר שאדם ככה יכול. אבל אדם שמגיע מוכן גם לשיר, לשורר לפני השם, יש. חכם ששון מרדכי משה מביא שיש היכל מיוחד למעלה בשמיים, היכל זמרה. זה היכל מיוחד שאדם שמשורר לפני הקדוש ברוך הוא, אז הוא יש לו כניסה שם, היכל של זמרה. אדם שמכין ואומר חידושי שבת, או חידושים פנינים על הפרשת שבוע, רבנו הארי בפיוט שהוא סידר, בזמר בשבחין, לא של הלילה, של הבוקר, אז הוא מביא שם, לעתר פתורה ברזה יקירה, עמיקה תמירה ולאו מלטה אבשה. לעתר פתורה, זה לעתר את השולחן, לעתר פתורה ברזה יקירה, בסודות גדולים. והוא אומר, ולאו מלטה אבשה, זאת אומרת, הסודות האלו, מה שהדברי תורה שאתה מדבר פה ואתה חושב זה סתם מילים, ולאו מלטה, אני לא יכול לגלות את הסודות הגדולים, מה שזה עושה למעלה בשמיים. שמה ששמה זה יהיה ברקיע
כמה זה מאיר בשמיים, כמה שזה מענג את הנשמה היתרה. כל אדם שצא, אדם שישמע חכם ויוסף לקח, מור אבי שיהיה בריא, תמיד היה נוהג בסעודות שבת, אני זוכר את זה שנים רבות עד היום, היה קורא שתי הלכות מבין איש חי, קבוע, ואחר כך היה אומר לאחד הילדים, תגיד אתה חידוש, או שהוא היה שואל אותנו איזו שאלה על הפרשת שבוע, הרב חיים זכר צדיק לברכה, תמיד אני זוכר פרשת שבוע בשולחן שבת, כשהיה יושב, היה אוכל קצת מהכזית שלו, אחר כך היה זורק איזו שאלה לחלל, זורק איזו שאלה, והילדים היו ככה בגיל של בחורים, 15-16, נו מה אתה אומר? ואם צריך להדליק אותם, מי שימצא תשובה יקבל 10 תפוחים, תפוחים בלשון של שבת, כן? זה 10 שקלים, וכל אחד מתחיל הולך לחפש על הספר, זה אומר אני מצאתי, והוא אומר לו את התשובה, לא זה לא התשובה, אה זה לא זה, והוא מחפש, מחפש, זה בתחבולות תעשה, רוב הסעודה היה אומר, אין כזה מצב של דיבורים, יש דיבורים, הוא שואל שאלה, והוא מחדש, תגיד איזה חידוש, זה לאתר פתורה ברזה יקירה, אחר כך היו יושבים ולשיר שירי שבת, שרים, משבחים לקדוש ברוך הוא, זה זמן גדול מאוד, נשמה יתרה אחר כך עולה לשמיים, מקבלת, מקבלת, כל הסעודות של ימי החול מושפעים מהסעודה של שבת, וככל שהסעודה של שבת אז היא מכילה יותר רוחניות, אז הסעודות של היום חול גם כן מתברכות, ימי החול מתברכים משבת, אדם מחפש כל כך הרבה סגולות, כל כך הרבה דברים, כל כך, הנה יש לך עכשיו, זה הסגולה הכי טובה, בזול, לא עולה כסף, לא מאמץ, יש כל כך הרבה ספרים שהדברים הם פשוטים ודברים השווים לכל נפש, תבוא תקרא להכין את זה לפני שבת, הרב חיים, כמה שהוא כבר היה יודע, תמיד אני זוכר לפני שבת, היה מעיין, היה מסתכל, הייתי רואה אותו, הוא היה אומר, חלק מההכנות לפני לכבוד שבת זה ללכת לישון חצי שעה ביום שישי, ככה אני מגיע לשבת, אני עירני, אני לא ככה ראש החלייך כרמל, תמיד היה הולך לנוח, היה מתכונן לזה, ואז אחר כך באמת הסעודות של השבת מתרוממות. סיפר יהודי אחד שגר בחוץ לארץ, אז הוא תושב המקום שם בחוץ לארץ, שכחתי את השכונה איפה שהוא גר, אז הוא מספר שבאחד הימים, אז הוא שם לב שהתחיל להגיע לבית המדרש שם, יהודי ניכר עליו שהוא לא מתושבי המקום. טוב, קורה שאנשים מגיעים, אנשים מתחלפים, אבל הוא רואה שהוא כבר נהיה כאילו תושב קבוע שם, אבל הבן אדם כאילו סימן שאלה אחד גדול. הוא לא מעורה, לא משתתף, אתה בא ניגש אליו ואומר לו שלום, זה נהיה שלום שלום יותר מן הרחוק מאשר מלקרוב. לא מתקשר ולא כלום, שלום ו... שם מחסום לפיו. מאוד סקרן אותו לדעת, מי זה הבן אדם? מה, זה, יש אנשים שהם... יצר הסקרנות שהם בפנים, שם זה אוכל אותם, זה מקשקש להם כמו החלום של נבוכדנצר. הוא חייב לדעת מי זה הבן אדם, מה סיפור חייו, מאוד סקרן אותו לדעת. והוא כל פעם אכל את עצמו, אני חייב לדעת מי זה הבן אדם. הוא מספר, יום מן הימים, הוא החליט שבתחבולות תעשה לך מלחמה, אני אגש אליו, יגיד לו אם הוא רוצה ללמוד איתי חברותה. טוב, ניגש אליו, יהודי, הוא יודע, אתה רוצה ללמוד איתי משהו, נלמד, אורח חיים על הפרשה, נלמד איזה, לא יודע. הוא הסכים, אומר, התחלנו ללמוד, ואתה רואה שהבן אדם יודע, יודע, זה לא סתם, כמה שהוא נראה כזה, בא, מתפלל, הולך, מה, הוא חזק, אבל אתה מנסה להוציא ממנו שום דבר, אני רק לומד וזהו. איך אומרים שחכם יהודה צדקה, כשהוא נפטר, אז באו לבקש מהחברותה שלו, היה בירושלים חכם ששון מזרחי, אחד מהצדיקים הגדולים שהיה בירושלים, היה מקובל גדול, אז באו אמרו לו לחכם ששון מזרחי, חכם יהודה נפטר, וצריכים להספיד אותו. בטח הרב למד איתו שנים רבות, חברו אותה, אז אתה יודע עליו קצת יותר מאשר האנשים מן המניין. בואו, בכבוד. אמר להם, אני לא מכיר אותו. למה? אמר להם, היינו באים, לומדים, סוגרים את הספר והולכים. בזמן הלימוד לא מדברים שום דבר, אני לא מכיר שום דבר. זה, באים, לומדים והולכים. מעבר לזה, אין שום תקשורת. יש תקשורת, אבל לא במובן של אני אספר לו את סיפור חיי והוא יספר לי, טוב, נחזור לעניין. ביום מן הימים הוא אומר, הצלחתי לשבור את הקרח, ושאלתי אותו, והוא ענה לי. אז הוא מספר לו שהוא הגיע מישראל, והוא נמצא פה בגלל שאשתו חולה תקופה ארוכה, אז הוא צריך להיות צמוד לבית החולים. אז הוא
היווה למושב לו פה את המקום, את בית הכנסת, בא, יושב ולומד. סיפר לו, ומה, איך התקרבת, ו... אז הוא מספר לו, ככה, תשמעו. הוא מספר לו שהוא איש מוסד לשעבר. הרבה מאוד הוא לא יכול לספר. הוא איש מוסד. אבל הוא אומר שביום מן הימים הוא היה בחור צעיר, אחרי צבא. יום מן הימים הוא היה מסורתי. הוא הגיע, שלחו אותו לאיזו שליחות, למחות את זכר עמלק, אחד מהעמלקים בציריך, בשוויץ, היה איזה אחד מראשי המחבלים שהיה, שנמצא שם, והיו צריכים לערוף, לערוף אותו. אז הוא מספר שהוא הגיע לשם, והוא הגיע עם עוד חבר, עשו מעקב, הם היו צריכים לעשות מעקב במשמרות, עקבו אחריו, והגיעו, קיבלו את האישור להוציא לפועל את הזה, בליל שבת, בשעה 8, הוא אומר שיש בזה הרבה יותר מפיקוח נפש, שזה דוחה שבת, להרוג בן אדם כזה זה פיקוח נפש דרבים, זה מצוות עשה מהתורה, לא ניכנס לפרטים. ליל שבת בשעה 8, הוא אומר, היינו צריכים להוריד לו את הראש. סיכמנו, אני והחבר, קצת לפני 8 אנחנו מגיעים, אתה מהפינה הזאת, אתה מהפינה הזאת, 8 הבן אדם יעבור, מורידים לו את הראש ומסתלקים כאילו לא היה כלום. והם כבר, יש להם ניסיון רב בדבר. הוא אומר, יום שישי, הוא מסתובב שם בשוויץ, ופתאום רואה אותו איזה יהודי, יהודי חרדי, ואומר לו, שלום יהודי, מה שלומך? אז הוא היה עמום, הוא אומר, כי החזות החיצונית שלי בכלל לא דמתה ליהודי. מי יגלה לך בכלל שאני יהודי? מה אתה? אז הוא אומר שמיד, אז הוא ניסה להכחיש, מה אתה רוצה ממני? כן? הוא אומר, אבל לא היה שייך, הבן אדם כל כך העיר לך פנים, וכאילו אני יודע כבר, ואל תנסה לזה. הוא אומר, הוא ימיס את ליבי. אז לא יכלתי שלא לענות לו. אז המשכתי לתקשר איתו. אז הוא אומר, היהודי הזה ממשיך, ואומר לו, יום שישי היום. רוצה להזמין אותך אליי, סעודת שבת, תבוא, תאכל אצלי. זה מעניין. הוא אומר, לא היה שייך לסרב. אני יודע שיש לי פעולה היום, הערב, אבל נשבתי בקסמיו. הלכתי. הלכתי איתו. אומר, והגענו ליל שבת אחרי התפילה, ואומר, הוא פתח את הדלת, ניגשו אליו שלושת הבנים הקטנים שלו, השקו לו את היד, אחר כך הבנות באות. אומר, ואני מסתכל על זה ככה, משהו ככה. אומר, אמרנו שלום עליכם, קידוש. אומר, אני לא שם לב איך הזמן עובר, אני שמה והזמן עובר, הזמן עובר. ופתאום אני שם לב, 7:55. אני לא צריך להיות פה, אני חייב להיות במקום אחר. הוא אומר, טוב, סיימתי איתו, אמרתי לו, תשמע, אני צריך ללכת, תסור לי לנדל פרטים. הלכתי למקום, אומר, הגעתי לזירת האירוע ב-8:25, הכל שקט, אין כלום, אומר, וואי, בטח החבר שלי מחפש אותי, מנסה להתקשר, אין תקשורת, אין כלום. מאוחר יותר, הוא מספר שהחוליית המחבלים נודע להם על התוכנית שאנחנו עושים. והם הקדימו את החבר, החבר שהיה שם ב-8 חיסלו אותו, השם יקום דמו, ואני שנתקעתי שם אצל בסעודה, אז חיי ניתנו לי לשלב. אומר, תראה, סעודת שבת, הזמן שאתה שר, אין שטן ואין פגע רע. בזמן הזה הוא היה צריך להיות שם. הוא עכשיו נכנס למקום שהשטן לא נכנס. זמן שאתה שר לקדוש ברוך הוא, זה כמו יום כיפור, אין לשטן רשות לקטרג. שואל אותו, אותו יהודי, עד כאן הסיפור שלו. אז הוא אומר לו שהוא חזר אחר כך לארץ ישראל, והוא לא רצה להמשיך, זה עשה לו טראומה, טוב, אז פיצו אותו במוסד, שחררו אותו. הוא אומר אבל שהסעודת שבת הזאת היא כל כך הטביעה עליו חותם, תראה מה זה סעודה של שבת, איזה יופי, הילדים שרים שירי שבת, הוא אומר דברי תורה, הוא אומר זה כל כך. הוא אומר, תמיד שמתי לנגד העיניים את הדמות הזאת של אותו יהודי שהוא שר שירי שבת, שהוא ככה... וניסיתי לחכות את זה. אז החלטתי שאני צריך ללמוד. אז זה יביא אותו לשבת וללמוד, ואז הוא צבר ידע וקרב אותו. קרב אותו ליהדות. אז שואל אותו, היהודי המקומי, אולי תגיד לי, אתה יודע איך אותו יהודי היה נראה? תספר לי. אז הוא מספר לו. אז הוא שואל אותו, ותגיד לי, והיה איזה שעון מסוים היה מולו? אז הוא אומר, כן, היה. אז הוא אומר לו, מי שהכניס אותך לבית זה אבא שלי. ואני הייתי אחד מהשלושה ילדים הקטנים, אני עוד זוכר כנראה שהיה איזה יהודי טיפוסי כזה בא, שאותה ליל שבת ישב
אז הוא אומר, זה אני. אז נסגר לו המעגל והקצה הזה, אבל תראו מה זה, מה נצרב לו בזיכרון שלו. תראו איך יהודי שתפס אותו בסעודה של שבת, סעודה לשבת, לבוא, לשיר, לשבח לקדוש ברוך הוא. זה, אני זוכר שהיה לנו מלמד, שלימד אותי לפני 25 שנה, בכיתה ח', היה אדם מציל, שיהיה בריא, הוא עדיין שיאריך ימים ושנים. היה יהודי מיוחד, הוא היה גר בקריית אונו. הוא סיפר, בקריית אונו, היה יהודי מחילוני, מעורב, סיפר שהוא היה פעם שהיה צריך לעבור דירה. והוא אומר, ביום האחרון, כשכבר ארזו את כל הדברים, אז ניגש אליו השכן שלו. אמר לו, אברהם, ככה קראו לו, אמר לו, אני רוצה להגיד לך, אני אמנם לא שומר תורה ומצוות, אני לא שומר שבת, אבל תדע לך שכל שבת, כל ליל שבת, כשאתה היית יושב לשיר שירי שבת, אני הייתי יוצא מהבית, יושב פה ליד הדלת שלך, שומע את השירי שבת שלך. כשהיית מסיים, הייתי חוזר וחזר על הבית. זה הדבר ש... ועכשיו זה יחסר לי מאוד. זאת אומרת, אתה עובר דירה, אתה עוברים, עוברים. לי זה יצוות, כי לי לא יהיה עוד את האפשרות הזאת ל... תראו מה... איפה זה... איפה זה פועל? מה זה... זה שירי שבת, לשיר, זה לא סתם שירים, זה... זה מתנה טובה יש לי מבית גנזי ושבת שמה. זה המתנה הטובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו פעם בשבוע, כל שבוע מחדש, אדם שיכין ויתכונן ויחדש את עצמו, אשרי הזוכה, אשרי הזוכה. עוד מילה אחת... יש שני נשים ביום גם? גם ביום, גם בלילה וגם ביום. עוד מילה אחת, יש לנו השבת את פרשת פרה, פרשת פקודי, שבת שנה הבאה בלי נדר, שנה מעוברת, אז יהיה לוייקה לבד, פקודי לבד. פרשת פרה, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. המדרש אומר, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין אתה רשאי להרהר אחריה. פרשת פרה ידועה, שתמיד קוראים אותה בשבת שסמוכה לראש חודש ניסן, בשבת שלפני שבת מברכין, ניסן, שבת הזאת היא שבת מברכין, כי שבת הבאה זה א' לחודש. אבל תמיד שבת שאחרי, אז אנחנו נקרא את פרשת פרה, זה כדי לעשות תזכורת. בזמן שבית המקדש היה קיים, אז היו מזכירים לאנשים האלו שהם תמאי מתים, שיתארו את עצמם כדי שהם יוכלו להקריב קורבן פסח. עכשיו, אין לנו את האפשרות, לפחות משלמה פרים שפתנו. אבל רק רעיון קטן, מה גורם לתאר את האדם? אדם רוצה להיכנס לבית המקדש. יעצרו אותו שם ויגיד לו, הזאת האפר פרה אדומה? אם הזאת האפר פרה אדומה, יש לך כניסה. לא הזאת, אל תיכנס. לא, לא, ולמה? כי לא זה אפר פרה אדומה. ומה זה אפר פרה אדומה? זה משהו, לוקחים פרה אדומה, שוחטים, שורפים, ועושים עליו הזעה, שלישי ושביעי. מה זה? מה זה עושה? זה לא מעניין אותך מה זה עושה. זה לא צריך לעניין אותך מה זה עושה. אתה תבטל את הרצון שלך מול רצון השם. ואז תוכל להתקרב להשם. בן אדם רוצה, בן אדם יכול לדעת את כל התורה כולה, אבל הוא תממת. לא יזה אפר פרה אדומה, אסור לו להיכנס. למחנה שכינה, הוא לא יכול להיכנס. אז מה אני אעשה? תזה אפר פרה אדומה. אבל אני לא מבין מה זה עושה. לא, לא צריך שתבין. צריך שתבין שהשם רוצה שתזה אפר פרה אדומה. וזהו. אדם שמבטל את הרצון שלו וגונז את השכל, לי אין. אני כלום. פרה זה בארץ... ערף. חשוב להתראה. ערף. ערף ממני. יפה. ערף. תוריד את... תוריד את השכל שלך, ואז השכל של השם, בטל רצונך מפני רצונו. לדעת... ואז הוא יבטל רצון אחרים מפני רצונך. אדם שיודע שרצון השם עושה רק את רצון השם ורצון השם, כי הקדוש ברוך הוא גבוה מעל גבוה שומר. אני זוכר איזה סיפור, אני מסיים בזה כי כבר מאוחר. אני זוכר זיכרון, זה סיפור ילדות, שהיינו עוברים לפעמים נוסעים ועוברים על פסי רכבת, ואז לא היה כמו שהיום, יש זה יורד ויש איזה ביטן, לא היה. אז אני זוכר, לפני 30 שנה אולי, שזה מיניבוס של ילדים, אולי גם אתם זוכרים, מיניבוס של ילדים, שנתקע על פתח תקווה, בבית ספר ברנר, ברנר, לא יודע איך קוראים לזה, נתקע שם, הייתה נהגת כמדומני, נתקעה ו-22 ילדים הלכו. היום נסגר לי עוד משהו. הייתה ילדה, שאימא שלה שלחה אותה, הייתה ילדה בבית ספר, שאימא שלה שלחה אותה
לקנות איזה כמה ממתקים לטיול השנתי שלה. היה לה צריך להיות טיול שנתי למחרת, היא הלכה לטיול השנתי, הלכה למכולת, כשהיא הגיעה למכולת אז היא ראתה שם ילדה בוכה. אז היא שאלה אותה למה את בוכה. אז היא אמרה לה שאימא שלה שלחה אותה לקנות לחם וחלב, ועבד לה הכסף. והיא לא יודעת מה לעשות, אם היא תחזור הבית בלי כסף, אז אימא שלה תכעס עליה. אז היא... קחי את זה, קחי את ה-10 שקל שלי. מה שהיא קיבלה בשביל לקנות ממתקים, נתנה לה קחי. והיא, בשביל לחזור הבית, אז אם היא תחזור הבית ותגיד לספר לאימא שלה, אז אימא שלה לא תאמין לה או שלא יודע מה תעשה. אז היא לקחה הרבה עיתונים, וכשהיא הגיעה לבית, אז מהר היא הכניסה את זה לתוך התיק, וסגרה כדי שזה יראה תיק מנופח, וזהו. אז היא מספרת שלמחרת אימא שלה שאלה אותה, נו, קנית, את רוצה אוכל? אז היא אמרה לי, היא פחדה שאם אימא שלה תכניס לה את האוכל לתוך התיק, אז היא תראה שזה מנופח בעיתונים, אז היא תצעק עליה. היא אמרה לו, לא, אימא, אני לא רוצה אוכל. אז אימא שלה צעקה, מה פתאום לא רוצה אוכל? את חייבת אוכל, מה תאכלי, ממתקים? אז אימא שלה הכינה אוכל, הלכה ופתחה את התיק, וכשהיא פתחה את התיק אז היא ראתה אותו, והיא צעקה עליה, וסתרה לה, ואומר, מסכנה, לא תלכו בחו. יצאה מהבית בפחי נפש, ועד שהיא הגיעה כבר לבית ספר, פספסת האוטובוס. פספסת האוטובוס, אז אומר, אם אני אחזור עכשיו לבית, אז בכלל חמתת עלי בי, תצעק עליי עוד יותר. אז היא הלכה לגינה, והלכה הייתה שם עד 2 בצהריים, ובשתיים היא חוזרת לבית. ובינתיים, כבר בחדשות פרסמו את התאונה, ואימא שלה כבר הספיקה לשבת שבעה עליה, וכשהיא חזרה ואימא שלה רואה אותה, אז היא ישר תפסקה אותה, מאיפה באת? אז היא סיפרה לה את כל השתלשלות העניינים. אז היא אומרת, תראה, איך שהקדוש ברוך הוא יושב ומשחק שמה, יושב בשמיים משחק, וזה צדקה תציל ממוות. היא נתנה את ה-10 שקל הזה לאותה ילדה, ריחמה עליה, הקדוש ברוך הוא אמר, אני אציל אותך. אז היא אומנם קיבלה סתירה, אבל בן אדם לפעמים מקבל סתירה ושולחים אותו מהבית, והוא בוכה, אבל הצילו לו את החיים שלו. לדעת שהקדוש ברוך הוא גבוה מעל גבוה. אדם צריך לבטל את הרצון שלו, כי רצון השם למעלה מהכל. סתירה הזאת. אדוני לעולם, אמן ואמן. הכניס מפני הפורענות. יפה, הכניס מפני הפורענות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, זה הכל בכל זכות ישראל, וכן כל המצוות.